הקדמה לספר הזוהר, עוד י"ח. נקרא את זה פעם אחת, ואחר כך נסביר. ספר הזוהר, עוד י"ח. ויחד עם זה, יושבת קושייה ה' שהקשינו, איך אפשר שמנצחית תצאנה פעולות בלתי נצחיות, חוות ונפסדות, ובמתבהר מובן, כי באמת, כבר יצאנו מלפניו, כראוי לנצחיותו, דהיינו, בריאות, נצחיות בכל השלמות, ונצחיותנו זו מחייבת בהכרח, שקליפת הגוף הניתנת לנו רק לעבוד, תהיה קלה ונפסדת, כי אם הייתה נשארת בנצחיות חז ושלום, אז היינו נשארים ונפרדים חז ושלום מחיי החיים לנצח. וכבר אמרנו, באות י"ג, שצורה זו של הגוף שלנו, שהוא הרצון לקבל אך לעצמו, אינה נמצאת כלל במחשבת הבריאה הנצחית, כי שם אנו עומדים בצורתנו של מצב הגימל, אלא שהיא מחויבת לנו במציאות הבית, לאפשר לנו לתקנה כנל, ואין לשאול כלל על מצב שאר בריאות העולם, חוץ מהאדם, משום שאדם הוא מרכז כל הבריאה, כמו שכתוב להלן באות למתת. בכל שאר הבריאות אין להם חשבון וערך של כלום לעומת, לעצמן זולת באותו השיעור שהן מועילות לאדם להביאו לשלמותו, ועל כן הן העולות ויורדות עמו בלי שום חשבון לעצמן. נראה את זה שוב. עוד יוצא. ויחד עם זה, מיושבת קושייה ה' שהקשינו. קושייה הייתה, איך אפשר שמנצחי תצאנה פעולות בלתי נצחיות, אבות, קלות ונפסדות. והמתבהר מובן, כי באמת כבר יצאנו מלפניו וכראוי לנצחיותו. דהיינו בריאות נצחיות בכל השלמה. וזה קצת קשה. עוד אומר, ונצחיותנו זו מחייבת בהכרח. אז איך יכול להיות שאנחנו נצחים? איך יכול להיות שאנחנו שלמים? אם אנחנו שלמים בכל השלמות, למה אנחנו מרגישים לא טוב? אם אנחנו שלמים בכל השלמות, מדוע? נאמר שלעתיד לבוא נהיה בסדר, אבל עכשיו אנחנו לא בסדר. נאמר שנתקן את עצמנו, ואחרי גמר התיקון נקבל את כל ההטבה הראויה, ונהיה אנשים טובים ונותנים, והפרט שלנו פועל למען הכלל וכן הלאה. אבל מה הם עכשיו? אחת הטענות שלנו לתורת המזרח, כאשר הם אומרים שהעולם הזה הוא אשליה, אז אנחנו שואלים אותם, איך יכול להיות שהעולם הזה הוא אשליה? מי נמצא באשליה? האם יכול להיות שהבורא יימצא באשליה? איך יכול להיות שדבר שלם, כמו הבורא, יימצא באשליה? לא יכול להיות, אלא שהנברא הוא באשליה. אבל לפי מה שכתוב כאן, גם אותנו צריכים לשאול את אותה שאלה. איך יכול להיות שהנברא, שהוא שלם, בכלל השלמות, תהיה באשליה. עוד פעם, אם הטענה שלנו, שאנחנו כרגע לא שלמים, זה רק בגלל האשליה, ובאמת אנחנו אמורים להיות שלמים, אז אנחנו צריכים לשאול, איך יכול להיות שדבר שלם נמצא באשליה? ואם היינו רוצים לומר שהנברא הוא שלם, מצד עצמו הוא שלם, רק בקשר שלו עם הבורא הוא לא שלם. כמו שאני לוקח בול עץ, הוא דבר שלם, אבל רק לשימוש שלו הוא לא שלם, אני צריך לגלף ממנו, נאמר, כיסא או שולחן. ואחרי שעשיתי מהעץ הזה שולחן, אז העץ היה טוב כעץ, ושולחן טוב כשולחן. אבל אני לא יכול להגיד שהעץ לא בסדר. אם הייתי רוצה לומר כך, אז הייתי צריך לומר על האדם שהוא שלם רק כפוטנציאל, אבל לא שלם ממש. אם הייתי צריך לומר שהוא שלם ממש, אז הוא צריך לקבל את כל ההטבה. ואם הוא רק במצב של התהוות, אז איך אני יכול לומר עליו שהוא דבר שלם? אלא אם כן, אני אומר שהשלמות כבר קיימת בו,
וכל מה שקיים פה בו כדבר לא שלהם, זה לא הוא. זה לא הוא. זה רק קליפה שעוטפת אותו. אם רוצה לומר כך, צריך לשאול, איך, האם לבורא יש קליפה? הרי גם הבורא שלם. האם לבורא יכולה להיות קליפה? תשובה לא. לבורא לא יכולה להיות קליפה. אם לבורא לא יכולה להיות קליפה, מכיוון שהוא שלם, אז למה שלא נברא תהיה קליפה? למה יכולה הייתה להסתפח קליפה לדבר שלם? היא לא הייתה צריכה להיאחז בו בכלל. כמו שאומרים לכם שיש אדם גדול מאוד, אבל מה יש? קליפה הוא עדיין משחק בגולות. לא הגיוני. לא הגיוני שדבר שלם יסתפח אליו קליפה. אם נרצה לקלוט את זה בקליפה ולא בו. לגבי השלמות של הנברא, לגבי השאלה הקודמת, גם השלמות הזאת היא תחת מסגרת, תחת הבורא. זאת אומרת שזה כן אשליה. מה אשליה? השלמות? כן. כל מה שמתחת לבורא זה צריך להיות אשליה. זה ודאי אשליה, הוא לא לתפוס אף פעם את הבורא, לכן זה אשליה, ביחס לבורא. השאלה היא שכל מה שתחת הבורא צריך להיות אשליה. כן. למה? כי יש מציאות, נקרא לזה, אמיתית יותר. לא, אם זה יש יותר דבר יותר אמיתי, זה לא אומר שזה אשליה. יש שני סוגי, יש בורא, והנברא הוא בריאה ממש. הרצון לקבל הוא לא רק העדר אור. כי אם זה רק העדר אור, האור היה צריך להיעדר מאיזשהו מקום. החדר הזה לא נוצר רק מזה שהוצאנו מפה משהו. אם היינו רק מוציאים משהו, אז הרצון לקבל היה צריך להיות חלק מהבורא. עדיין. צריך לראות, צריך לתפוס מהי הבריאה. מה שאנחנו אומרים בורא חושך, זה לא רק העדר אור. יש הבדל גדול בין העדר אור לבורא חושך. חושך זה בריאה, וכמו שיש משהו ממשי שקיים, זה לא רק משהו שנשאר אחרי שהסתלק האור. קודם כל נברא רצון לקבל, הוא היה מלא באור, והאור הסתלק, והסתלקות האור גילה לנו את החושך. גילה לנו את הרצון לקבל, והגילוי שלו היה דרך החושך. זה הרצון לקבל. ואחרי כל הדיון הזה אנחנו צריכים לומר שיש הבדל בין הרצון לצורה. והרצון לקבל הוא דבר שלם. רק הצורה היא דבר לא שלם. כשהרצון לקבל הוא שלם, זה לא אומר שצריכים לתת לו גם את היכולת לפעולה שלמה. וגם אם נאמר שהיא ניתנה לו, לא בהכרח שהיא צריכה לפעול מיד. השלמות שלו היא ברצון ולא בצורה. הצורה שלו היא לא שלמה. היכולת שלו להיות שלם באמת היא רק היכולת להביא אותו לצורה משותפת עם הבורא. פה שאל את אותה שאלה. האם יכול להיות שיש חומר שלם אבל הצורה שלו לא שלמה? בדומה לשולחן עם בול עץ, כן. זה דבר שיכול להיות שמצד עצמו הוא שלם, רק הצורה היא לא שלמה. למה הבורא עשה צורה לא שלמה לנברא? זה כבר לטובת הנברא. כדי שכשהוא יסדר את הצורה מצד עצמו, אז השלמות שלו תהיה גם שלמות צורתית, ולא רק שלמות חומרית. אז נעשה סדר. הבורא ברא את הבריאה, ומבורא, מדבר שלם, צריכים לצאת פעולות שלמות. כי לא ייתכן שמשלמותו ייצאו פעולות בלתי שלמות. מכאן אנחנו צריכים לומר שהנברא הוא דבר שלם. בכל זאת אנחנו רואים שאנחנו לא מרגישים שלמים, או מרגישים לא שלמים. אם אנחנו מרגישים לא שלמים, אז צריכים לראות ממה זה נובע, אם אנחנו כן שלמים. תשובה, אנחנו שלמים בחומר ולא בצורה, והיות והאור מתקבל בצורה, אז זה דבר לא, אז אנחנו נחשבים ללא שלמים. כרגע, מצד ההרגשה, כי ההרגשה תלויה בצורה. אם נשנה את הצורה, נהיה דבר שלם. היכולת שלנו לשנות את הצורה, היא לא תלויה רק בנו. היא תלויה גם בבורא.
כי אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין הוא יכול לו. כבר כתוב בקידוש עם דף למד. לכן צריכים לעשות מאמץ לשנות את הצורה, וגם לבקש מהבורא שיעזור לה. אחרת לא נוכל לשנות את הצורה. עוד פעם, יש באמת כמה סוגי תודעות. והתודעה הפנימית שלנו היא דבר שלם. בפנימיותנו אנחנו דבוקים לגמרי עם הבורא. אבל איך יכול להיות שנהיה דבוקים לגמרי עם הבורא, ויחד עם זאת לא נהיה בתודעה כזאת? אז משהו מפריע, זו באמת קליפה. קליפה שיושבת על האני שלנו שהיא לא אנחנו. והבורא עשה אותה כדי שכשנגלה את האני האמיתי שלנו, נראה שאנחנו אוהבים את הבורא מצד זה שאנחנו קנינו את זה מצד עצמנו, שלא ללחם בזרם. זאת אומרת שהשלמות האמיתית צריכה להיות כזאת שאנחנו מגלים אותה. יש שלמות תהליכית. אנחנו כרגע נמצאים בשלמות, אבל בשלמות תהליכית. זאת אומרת שאנחנו נמצאים בדרך אל. גם בדרך אל צריכה להיות דבר שלם. ואם בדרך אל היא לא דבר שלם, אז אנחנו לא יכולים לומר שאנחנו שלמים. לכן בהכרח אנחנו צריכים לומר שיש שלמות שהיא תהליכית ושלמות מטרתית. בשלמות התהליכית אנחנו גם דבר שלם. הזמן של קניית השלמות או הגילוי חד-חד, הזמן של קניית השלמות, גם אם נגיד שזה 2,000 שנה או 4,000 שנה, 5,000, זה מושג רוחני. למה במסגרת זמן הזאת נוכל לקנות דבר נצחי? אבל זה דבר זמני. איך דרך הזמניות נקנה דבר נצחי? תגיד 6,000 זמניות, 6,000 נצחיות. איך דרך משהו זמני אפשר לקנות דבר שלם? אנחנו לא קונים דרך דבר זמני, דבר נצחי. אנחנו קונים בעזרתו. זאת אומרת, יש לנו אשליה של זמן, זמן לא קיים. אשליה של זמן נותנת לנו את האפשרות לפעול, כמו שלמדנו, בית פעולות שנפוחות זו לזו, ולתקן כל אחד מהן בנפרד, בלי שאנחנו נקלקל אחת מהן, כי היא לא הגיעה ליעדה, או כי היא בפגישה עם דבר אחר. תחשוב על אש וקש. אש וקש מתנגדים זה לזה. אם תשים אש עם קש ביחד, האש ישרוף את הקש. אבל יש מקום, נאמר, בתוך נקרר, שאם תכניס לשם את האש ואת הקש, אז זה לא ישרוף את הקש. אנחנו מתחילים להביא את האש והקש למקרר. אומרים לך, אל תיקח את האש והקש ביחד למקרר. קח את האש, ואחר כך את הקש. אומנם זה רחוק מאוד, ואתה צריך לקחת אותם במקביל, כי אתה לא יכול לחיות, לא בלי האש ולא בלי הקש. אז אתה לוקח קצת את האש, חוזר, לוקח את הקש. לוקח עוד קצת את האש, לוקח עוד קצת את הקש. עד שאתה מגיע לכך, שאתה יכול להכניס את שניהם לתוך המקרר. לתוך המקרר אתה מפגיש אותם, ונפגשת את בית ההפכים בנושא אחד, בזמן אחד. אז תשאל, הרי אם אין זמן, מה זאת אומרת פעם את זה, פעם את זה? הרי הם כן נמצאים יחד. התשובה, הם יכולים לשרף רק לפי שאתה מכיר אותם שהם נשרפים. כי הם לא נשרפים מחוץ לך, הם נשרפים רק בתוכך. היות והם נשרפים רק בתוכך, הכוונה היא רק בתודעה שלך, אז זה תלוי רק בפירוש שלך. לפי איך שתפרש, הם ישרפו או לא ישרפו. לכן יש דרך שאם אתה נמצא באשליה, זה כן יכול לאמן אותך. למרות שזאת אשליה, זה יכול לאמן אותך לדבר האמיתי. כי יש לך אשליה של האמת. מה האשליה של האמת? יש בזה משהו מן האמת באשליה הזאת. מה משהו מן האמת באשליה הזאת? ששניהם יכולים להתקיים בתובנה אחת, אבל לא בזמן אחד. אבל שניהם יכולים להיות לך. זה שתי הפכים בנושא אחד.
זה דבר אמיתי. ששני הפכים בנושא אחד, אתה, בזכות האשליה, אתה יכול להחזיק את האמת הזאת. אחרת אתה צריך לפרק את האמת הזאת, והיית מפרק את כל היכולת שלך להתקשר לבורא. זה השורש הבורא. והבורא, בית ההפכים, מתחברים לאחד. היכולת שלנו לייחס את כל החומר של הנברא לבורא, אז הוא יכול לאחל, אז רק הוא יוכל לאחל את בית ההפכים. אבל אנחנו לא יכולים בדרך אליו לאחל את בית ההפכים כשהם צמודים זה לזה. מכיוון שהאש שורפת את הקש. רק כמשל, הימין והשמאל, תפיסת הבורא ותפיסת הנברא, הצד המדעי והצד האמוני, הימין והשמאל, רצון לקבל והרצון להשפיע, לא יכולים לדור במדור אחד. לכן אנחנו מקדמים אותם לאט לאט לשלמות. תחשבו על זווית. עד שהם מגיעים לקודקוד בקודקוד, הם נמצאים יחד. הרי אצל הבורא, בית ההפכים יכולים להיות יחד. לכן כאשר תהיה לנו תפיסת בורא שלמה, או כמו שאמרו פה, מחשבת הבריאה, במחשבת הבריאה, במצב האלף, שכך יהיה גם במצב הגימל, כשהכל משוייך לבורא, אז בית ההפכים הופכים להיות אחד. וככה התפקיד שלנו, כל דבר לשייך לבורא. אם אנחנו משייכים אפילו את הרצון לקבל שלנו לבורא, כי הבורא ברא את הבריאה, וגם את החטאים שלנו לבורא, אבל יחד עם זאת אנחנו תופסים שהבורא הוא טוב ומטיב, אז אין שום בעיה שנעשה כל דבר אם הכל משוייך לטוב ואמיתיב. כי אם הוא טוב ומטיב ואנחנו אוהבים אותו, אז מה זה משנה אם נהיה עובדים בפחם או עובדים בזהב? זה מבחינתנו אותו דבר, מכיוון שזה בא מהבורא. לכן צריך להשתדל לייחס יותר ויותר, כמה שאנחנו מסוגלים, את הדברים לבורא. לא נותנים לנו לעשות זה בבת אחת, כי זה לא אפשרי מצד תודעת האדם. יש פעולות מוקדמות לפעולות מאוחרות יותר. אני לא מבין איך חוסר השלמות של הצורה מסתדרת עם השלמות של הנברא. זה השלמות של חומר ולא של צורה. ואפשר לשאול את אותה שאלה עם, על הצורה. אם הבורא שלהם, הוא צריך לברוא גם את הצורה שלמה. ואם הצורה... צורה זה לא דבר שהוא נברא. אבל הוא גם מגיע מהבורא, הכל מגיע מהבורא. הצורה נתנו לנו אפשרות, נתנו לנו בחירה לעשות את הצורה. אבל הבורא נתן לנו את הבחירה והוא ידע גם מה נעשה. הוא ידע מה נעשה והוא ידע שהדבר השלם הוא שתהיה לנו בחירה. כי אם לא תהיה לנו בחירה, אז לא יוכל להיות דבר שלם. כי אנחנו רוצים מהבורא שני דברים. אנחנו גם רוצים שתהיה לנו בחירה, ובחירה אומרת שיהיה לנו לפחות שני דברים. דהיינו שתהיה לנו אפשרות ליצור צורה מצידנו. זה נקרא בחירה. ומצד שני, אנחנו רוצים שהצורה כבר תהיה שלמה. אם תהיה רק צורה שלמה, רק צורה אחת, אז לא תהיה לנו בחירה. אם לא תהיה בחירה, אז גם אם תהיה הצורה, היא לא תהיה שלנו. אז זה יהיה חסר שלמות. לכן השלמות היא שהוא נתן לנו בחירה. רק עכשיו התפקיד שלנו ליצור את הצורה. האם היית אומר על בן אדם, למשל אני רוצה ללמד אותך עכשיו לבנות מחשב. ואתה מתחיל לבנות את המחשב, והתחלת נאמר, התחלת לבנות תוכנת מחשב. מה השלב הראשון בלבנות תוכנת מחשב? אז נאמר, הגדרת את המטרות. אחרי שהגדרת את המטרות של תוכנת המחשב, אני בא אליך ואומר לך, תראה, אני לוחץ על הגדרת המטרות ולא יוצא כלום. אני רציתי בתוכנה הזאת שהיא תבדוק לי את כל הציונים של האנשים וכל המבחנים בעשר שנים האחרונות, ושתעשה לי חתכים בכל הציונים שלהם לראות לפי תקופות של עונות השנה. האם יש שינוי בציונים של האנשים לפי תקופות של עונות השנה? ואני לוחץ על המטרות, וזה לא נותן לי את התוצאות. אבל אני רוצה שאתה תעשה את התוכנה. אז אם אני רוצה שאתה תעשה את התוכנה, ואני מיד בהתחלה כבר רוצה את התוצאות, אז הדבר לא הגיוני. אבל אם אני רוצה מיד את התוצאות, אני יכול לעשות לבד את התוכנה. אבל אני רוצה שאתה תעשה את התוכנה. אז אם אני אעשה את התוכנה לבד, אז היא לא תהיה שלך. עד שני, אם אני נותן לך לעשות את התוכנה, אני לא יכול להסתכל על הדבר באמצע התהליך. כי צריך תהליך כדי לעשות את התוכנה. ועל זה אתה יכול לשאול, מה אתה יכול לשאול על זה?
זה נשמע כאילו בגלל שיש איזושהי הגבלה, אז הבורא נאלץ לעשות את זה בצורה הזאת. לא. אלא זה השלמות. השלמות היא שייתן לנו אפשרות לבחירה. ואם יש אפשרות לבחירה, זה נראה לכאורה כהגבלה. אבל זה לא הגבלה. לכאורה אנחנו אומרים, זה לוקח הרבה זמן. אבל זה לא לוקח הרבה זמן, זה כרף עין, כי אין זמן. בעצם אנחנו כבר שלמים. זה לא מציאות של זמן. אנחנו דיברנו על זה כבר בפעם הקודמת, על מטרה וסיבה. אנחנו נמצאים בתודעה, אנחנו נמצאים בתודעה סיבתית, ואנחנו צריכים להגיע לתודעה מטרתית. הבורא נמצא, הבורא פועל רק לפי תודעה מטרתית. למה? כי סיבה אומרת חיסרון, ולא יכול להיות שבבורא יש חיסרון. ואם אנחנו רוצים השוואת צורה עם הבורא, אז רק בצורה כזאת אפשר, זה לא שווה. מכיוון שתודעה סיבתית אומרת, אני רוצה לקבל, למה? כי אני רוצה לקבל. האפשרות של הנברא היא ללכת או ככה או ככה. הוא לא יכול ללכת עם תודעה סיבתית להתחבר לבורא. הבורא נתן לנברא שתי אפשרויות. או תודעה סיבתית או תודעה מטרתית. מה זה תודעה מטרתית? שאני עושה את הפעולה כי זאת המטרה. אם אני עושה את הפעולה כי זאת המטרה, אני דומה לבורא. למה? אני לא פועל מטעם חיסרון. הרגש החיסרון זה לא אני. זאת אומרת, אם אני מרגיש שאני הוא החיסרון, זה לא אני. זה לא נכון, זה צורה לא נכונה של הרצון לקבל. הרצון לקבל יכול לבנות תודעה סיבתית, שהוא נקרא רצון לקבל. למה? בעל מנת לקבל. למה זה נקרא תודעה סיבתית? כיוון שאני בעל מנת לקבל, שאני רוצה לקבל בגלל שאני רוצה לקבל, בשבילי. אבל אם אני רוצה לקבל בעל מנת להשפיע, זה לא בשבילי. רצון לקבל בעל מנת להשפיע, זה כי יש לי מטרה. המטרה שלי היא להשפיע. מאיפה נבחרה המטרה? רק על ידי בחירה. היו בית בחירות. בחירה של הבורא ובחירה של הנברא. שהבורא יכול לבחור כל הזמן. מה זה בחירה? לא ברירה. בין שני דברים, אם אחד טוב יותר או אחד פחות טוב. לא ברירה, בחירה. בחירה אומרת שאין סיבה שמכריחה אותי לדבר. זה בחירה שלמה. הרי את הבורא לא יכול להיות שיש סיבה שמכריחה אותו למשהו. כי הוא הסיבה הראשונית. לכן הבחירה שלו הייתה לברוא את הנברא. דהיינו, אם אין בו רצון לקבל, הוא הטוב המוחלט. והוא רצה להיטיב לנבריו. הרצון של הבורא להיטיב לנבריו הוא רצון מטרתי. וכל פעם כשאנחנו שואלים מדוע הוא ברא את הבריאה, חייבים להגיד שאין סיבה. אז מה זה להיטיב לנבריו? יש תכלית בבריאתו. אנחנו צריכים לחיות עם תכלית כזאת. אם אני חי עם תכלית כזאת, שאני רוצה לפעול את מה שבחרתי, מה בחרתי? יתר דבקות. זאת אומרת שהמטרה שלי, יתר דבקות, נקרא רצון לקבל בעל מנת להשפיע, שזה נקרא יתר דבקות. אני בתור בריאה, בתור נברא, בחרתי יתר דבקות. לא הייתה סיבה למה בחרתי יתר דבקות, לפחות לפי התודעה שלי. זה הפעולה הראשונה שהבורא נתן לי לעשות כנברא. אמר לי, תראה, אתה מקבל את כל האור, עכשיו יש לך אפשרות לבחור. ואני בחרתי ביתר דבקות. ברגע שבחרתי ביתר דבקות, בחרתי במטרה. ואז אני מרגיש, רגע, אבל זה לא מתאים לסיבה. דהיינו, יש לי סיבה, אני רוצה לקבל. אני מבין שהרצון שלי לקבל את האור, הוא רק סיבה שמפעילה אותי. ואני לא רוצה לפעול לפי הסיבה הזאת. לכן אני מצמצם את עצמי. אני מצמצם את עצמי ומרחיק מעצמי את הפעולה על פי הסיבה. ואני מחליט, אני רוצה לפעול על פי מטרה. ויש לי מטרה. וכל שיטה אלפי שאני, כל הפעולות, מאז הצמצום עד היום, הם נועדו רק לדבר אחד. להפוך את כל התנועה שלי לתנועה מטרתית. וכל הזמן הסיבה היא זו שמציקה לי. שאני מרגיש שאני רוצה לקבל ועל מנת לקבל. ואני צריך להשתמש ברצון לקבל ועל מנת לקבל,
בשביל המטרה. כי אם אני אפעל רק בצורה מטרתית, אני כמו הבורא. ויש סיבות שמפעילות אותי, אני לא יכול להגיד אני לא צמא, אני לא יכול להגיד אני לא רעב, אני לא יכול לומר אני לא עייף. אבל זה, את זה צריך להפוך לשפחה. ואת זה להפוך לגבירה. יוצא שכל הבריאות שבעולם, דהיינו כל הצורות האחרות הקיימות בעולם, הן בבחינת שפחה עבור הגבירה. בכל המלחמה שלי, את מי אני רוצה? את השפחה או את הגבירה? רוב בני אדם רוצים את מה שהם נהנים ממנו. היות והם רוצים את השפחה, אז הם לא יכולים לחיות את הגבירה. למרות שהגבירה, אם אתה עושה את צד הנקבי שבך, דהיינו את העני שלך, אם אתה עושה את הבורא למלך, אז אתה יכול לחיות את הגבירה. אם אתה לא עושה את הבורא למלך, אתה לא יכול לעשות את העני שלך, שהוא נברא לגבירה. אתה לא יכול לחיות את הגבירה שבך. לכן האדם, כל התפקיד שלו, הוא לחיות את הגבירה. אנחנו חוזרים לשאלה המקורית. שאלה המקורית הייתה, אם אני נברא, דיינו אני סיבה, אני נתון לי תודעה סיבתית, אז איך יכול להיות שאני דבר שלם? התשובה, נתון לך תודעה סיבתית, רק כאמצעי, נתון לך גם תודעה מטרתית, רק היא נכבד. אתה צריך להשתמש בתודעה הסיבתית לטובת התודעה המטרתית. למה נתנו לי את זה שאני צריך לעשות את זה? כדי שזה יהיה שלך. למה הבורא ברא את זה כך, שאני צריך לעשות את הפעולה מצד עצמי? אני רואה בזה דבר לא שלם. התשובה היא, אין שאלה בעצמותו. פה אני כבר לא יכול לשאול. למה הבורא עשה כך, אני לא יכול לדעת. אבל כעובדה, המציאות היא כזאת, שאם זה לא יהיה ממני, אם אני לא אפעל את הדבר, אז זה לא יקרה. זאת אומרת, אני צריך לפעול מצד עצמי, ורק אז זה יהיה שלי. כי אפשר להגיע לאהבה, אם אני לא נתתי משהו מעצמי. אז אם הוא לא היה נותן לי תודעה סיבתית, כדי שאני אבחר לוותר על התודעה הסיבתית, ולבחור בתודעה מטרתית, לפעול מתוך אידאה, ולא מתוך צורך, לפעול מתוך רצון להגיע לאיזה מקום, ולא רק לברוח מאיזה מקום, אז אני אוכל לייחס את הדבר אליי. והיות ואנחנו צריכים להגיע לדבקות בבורא, נתן לנו אפשרות לבנות את הצורה מצד עצמנו. אז שואל יוסף, האם זה שהוא נתן לנו לבנות את הצורה מצד עצמנו, ואנחנו לא בנינו את הצורה הזאת, עובדה, אנחנו עדיין לא שלמים, כך לפחות אנחנו מרגישים. האם אין בזה משהו שלילי? האם אין בזה משהו לא שלם? האם לא יצאה בגלל זה פעולה בלתי שלמה? תשובה, זו השלמות. השלמות שהוא נתן לנו אפשרות לבחור בדבר השלם, ונתן לנו ליצור את הצורה מצד עצמנו. היה חייב ליצור, הייתה חייבת להיות מציאות תהליכית כדי להגיע לשלמות. וזה שיש תהליך, זו השלמות. אם לא היה תהליך, לא הייתה שלמות. ולכן אנחנו חייבים לומר שמצד זה שיש תהליך, זה הדבר השלם. לא יכול היה לעשות מציאות שלא תהיה מציאות תהליכית, שלא נצטרך תהליך, זה אנחנו לא יכולים לומר כבר. האם זה לא מראה על חוזר שלמות שלו? שהוא חייב לעשות פעולה תהליכית כדי שנגיע? צריכים לומר שמצידנו אי אפשר שיהיה משהו אחר. למה? בגלל שאנחנו מרגישים ככה? לא בגלל שאנחנו מרגישים ככה, בגלל שלא ייתכן מבחינתנו שיהיה דבר שלנו בלי שהוא יהיה שלנו. אין אפשרות שיהיה משהו שלי, זאת אומרת שאני אוהב את הבורא, שיהיה לי אני פרטי, בלי שהוא יהיה שלי. אני לא יכול להגיד שני דברים, בית ובוא נערת שהם סופרים זה את זה. זה לא יכול להיות שלי אם זה לא שלי. איך יכול להיות שאהבה תהיה שלי, אם לא נתתי את האני שלי? אם האני שלי הוא לא שלי, זאת אומרת אם אני לא מרגיש תודעה סיבתית, שזה נקרא שלי, בעלות, אנוכיות, גאווה, אז איך לא יהיה משהו שאני יכול לתת אותו אם הוא לא יהיה שלי? לכן הבורא ברא את הבריאה בצורה כזאת שאני ארגיש שהוא שלי, ואז אני אוכל לתת אותו. לכן, כי חייבת להיות קודם כל הפרדה. אם לא תהיה הפרדה בין בורא לנברא, ואני ישר יהיה דבר שלם, ולא תהיה הפרדה, אני לא ארגיש את עצמי כדבר נפרד. אז ההרגשה שלי כדבר נפרד, שאחר כך אני צריך לחזור עם הנפרדות הזאת, חזרה לאחדות, היא דבר מחייב. אחרת לא יהיה נברא. לא תהיה לו הרגשה פרטית. ולכן ההרגשה הפרטית הזאת, התהליך הזה, הוא מחויב. מהו התהליך? נפרדות
דהיינו תודעה סיבתית, ולאחר מכן חזרה לתודעה מטרתית, חזרה לדבקות בבורא. אם לא יהיה תהליך כזה, לא יהיה הרגש של פרטיות, אז לא תהיה אהבה מצידי, ולכן חייב היה לתת לי בחירה, כדי שזה יהיה מצידי. מהי ההרגשה של הנברא בשלמות החומר? זאת אומרת, מה הוא מרגיש כשלם בחומר? הוא לא מרגיש בשלמות החומר. למה הוא לא מרגיש? מכיוון שההרגשה באה בצורה. אבל איפה בכל זאת קצת הרגשה יש בזה? שהקיום שלי הוא ודאי. זה שאני קיים, זה ודאי. ככה אנחנו מרגישים. למה זה ודאי? אולי אתה לא קיים. בזה אני מוכן, הבן אדם מוכן לקבל את זה כוודאי, אפילו שזה לא תמיד נוח לו. אפילו שהקיום שלו לא נוח לו, הוא מקבל את זה כוודאי. למה לקבל כוודאי שאני קיים? אולי אני לא קיים. אבל עצם זה שאני אומר, אני לא קיים, אז יש מישהו שהוא לא קיים. אז איך אני יכול לומר, אני לא קיים? אם יש אני, אז מי זה לא קיים? ואם אני אגיד לא קיים, אז לא דיברתי עליי, אז אני יכול להיות קיים. ברגע שהתחלתי לרצות להרגיש איזושהי תודה, צריך מישהו שמרגיש אותה, צריך מישהו שאומר אותה. אם כל מה שאנחנו מדברים על שלמות הבורא זה מצד תפיסת הנברא, אז מצד תפיסת הנברא להגיע למטרה בלי תהליך, זה מהלך יותר שלם. זה מהלך לא יותר שלם. מכיוון שאם היו נותנים לך שהלב שלך פועל בסדר, איך אתה לא נהנה ממנו? למה אתה לא נהנה מכך שהלב שלך פועל בצורה שלמה? מכיוון שכאשר הפעולה שלך לא באה מצד הבחירה שלך, היא לא דבר שלם. לעומת זאת, כשאתה משיג משהו מצד עצמך, אתה רואה שאתה נהנה מאוד. לכן אנחנו רואים שגם מצד הנברא, אנחנו רוצים לבד. ילד קטן, בגיל שנתיים, הוא רוצה לאכול לבד, לבד, הוא מלכלך את כל הסביבה שלו, אבל הוא רוצה לבד. ילד קטן רוצה ללכת לבד. למה רוצה לבד? נאמר שהייתי מזריק לך את הוויסקי או את הגלידה לדם, לא את הוויסקי, את הגלידה לדם. אבל לא היית שותב מצד עצמך. אתה רואה שזה קשה לך. למה בן אדם רוצה לבד? תלך, בן אדם נוסע באוטובוס, ושואל את זה שיושב מולך, תגיד איפה זה רחוב וושינגטון? שער שאני קופץ. אני יודע איפה זה, זה שער. מה אתה קופץ? מישהו שאל אותך. הוא רוצה שהוא ידע. כל אחד רוצה לייחס לעצמו את הפעולה. למה? כך הוא מרגיש אותה. אי אפשר בלי שאנחנו נעשה פעולה תהליכית שנרגיש. משמע שגם מצד תפיסת הנברא אנחנו רואים שאנחנו צריכים פעולה תהליכית. זה אתה יכול לשאול, טוב, זה רק הרגשה. אולי אפשר גם אחרת. עכשיו אנחנו צריכים ללכת לא לפי הרגשה. עכשיו צריכים ללכת לפי השכלה. בשכל אנחנו רואים שאם לא תהיה בחירה, זה לא יהיה שלנו. אני לא יכול להגיד שאני אוהב כשזה לא שלי אהבה. אם זה שלא אהבה, אז הוא אוהב, לא אני אוהב. ואם אני רוצה לומר שאני אוהב את הבורא, אני אוהב בדבקות עם הבורא, זה חייב להיות דבר שהוא שלי. הרב, אם אומרים שזה צריך לבוא מצד עצמנו, אז למה אומרים שהנברא לא יכול לבד לעשות את העבודה, הוא חייב... רק הבורא יכול להפוך את הטבע שלו ומקבל למשפיע. בעצם גם זה הבורא עושה. צריכים לראות מה הבורא עושה ומה הבורא לא עושה. הבורא לא יכול לשנות, הנברא לא יכול לשנות את הבריאה. זאת אומרת, אני לא יכול לבטל את הרצון לקבל, כי הרצון לקבל בא יש מאין. אז בריאה אני לא יכול לעשות. לבטל את הרצון לקבל אני לא יכול. רק הבורא יכול לבטל את הרצון לקבל. אז למה הבורא לא יבטל את הרצון לקבל? כי לא ייתכן שהבורא עושה דבר שצריך לבטל אותו. כי הבורא פועל בצורה תכליתית ולא יכול להיות שהוא יתבלבל. אז כל מה שאנחנו מדברים זה רק מצד היצירה ולא מצד הבריאה. על היצירה נאמר, בקידוש נפלא מדמות ב', אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו.
אבל לא כתוב, אלמלא הקדוש ברוך הוא אינו עושה בשבילו, אינו יכול לו. אלא רק עוזרו. זאת אומרת, צריך להיות לו רק לעזר. האדם צריך לעשות מצד עצמו, והוא צריך להיות לו לעזר. למה הבורא ברא מנגנון כזה? איך אנחנו מבינים אותו? כי אם אתה עושה רק מצד עצמך, ואתה לא נזקק בכלל לבורא שיעזור לך, אז אתה יכול להתנתק מהבורא ולהיכנס לגאווה. ולכן, הוא נותן לנו מצד אחד לעשות את זה מצד עצמנו, שנרגיש שזה מצידנו, ומצד שני, שאנחנו לא מתנתקים ממנו, אלא אנחנו צריכים גם אותו. לכן ביהדות לא מספיק שאתה עושה מצד עצמך, אלא אתה אחרי שעשית כל מה שאתה יכול מצד עצמך, אומרים לך גם תתפלל לבורא, ורק אחרי שתתפלל לבורא, וזה יינתן מצד הבורא, אז אתה תקבל את התיקון. והתיקון לא יכול להינתן, אלא רק ממנו, אם כעזרה, ולא כדבר שלם, לא כמתנה, אלא ממנו כעזרה, אחרי שאתה עשית כל מה שאתה יכול לעשות מצד עצמך. עד כדי כך, שומר בעל הסולם, וזה צריך לזכור טוב, שהבורא לא נותן לך שום דבר ממה שאתה יכול להסיק לבד. קודם כל, אתה צריך לעשות כל מה שאתה יכול להסיק לבד, ורק אז הבורא נותן לך את מה שאתה לא יכול לעשות לבד. מצד השכל הבריא, שהאני האמיתי שלנו זה בעל מנת להשפיע. אולי האני האמיתי שלנו זה בעל מנת לקבל המפותח ביותר, ורק אז מאושרים. כי אם אנחנו רוצים לקבל בעל מנת לקבל, זה מפריד אותנו מהבורא. כי אנחנו רואים שאהבה, כמו שמסביר לנו בעיר היטב, מאות י' ג' בפתיחה לחומת הקבלה, האפשרות שלנו להגיע להשוואת, לאהבה עם הבורא, זה על ידי השוואת צורה, ולא על ידי פירוט בצורה. כאשר שניים נפרדים בצורתם זה מזה, הם שונים זה לזה. לכן, אם הרצון שלנו יהיה בצורה שבעל מנת לקבל, שהוא שונה בצורתו מצורת הבורא שבעל מנת להשפיע, אז לא תהיה אפשרות להיות בקשר של אהבה עם הבורא. השאלה שלך היא בעצם, מדוע השוואת צורה זו אהבה? תגיד, אולי ניצול זה אהבה. למה אתה צריך לומר לי שדבקות עם הבורא לא יכולה להיות על ידי כך שהוא ייתן ואני אקבל? למה זו לא הדבקות? התשובה היא, מכיוון שרצון בעליון הוא חוק מחויב בתחתון, והבריאה בחרה ביתר דבקות. אבל אם היא בחרה ביתר דבקות, השאלה אם אני לא יכול לשנות את זה. התשובה היא שזה היה כבר במחשבת הבריאה. מדוע? מכיוון שהחומר, ברגע שהוא תמון רק בתוך עצמו, אז הוא נפרד, כי הצורה היא רק צורה פרטית. ושתי צורות פרטיות, כל אחד עובד לעצמו. זה נקרא פרטיות, זה המושג פרט. המושג פרט זה רצון לקבל, בעל מנת לקבל. אז מראש, מצד המושג עצמו, שאני רוצה לקבל בעל מנת לקבל, זה אומר שאני פרט נפרד. ולכן לא יכול להיות אהבה דרך רצון לקבל בעל מנת לקבל. כן, אז השאלה צריכה להיות, חיים שואל, מי יצר את הרצון שהוא בעל מנת לקבל? תשובה, הבורא. איך הבורא יוצר צורה שהיא לא שלמה? התשובה היא, זו צורה שלמה חלקית. זאת אומרת, זה ההתחלה של היצירה. אתה מסתכל על היצירה באמצע. הוא יצר צורה כזאת ואמר לך, בוא תשתתף איתי, בוא תהיה שותף איתי ביצירה הזאת. ביצירה הזאת יש שותפים. יש צד שהבורא נתן לך פרטיות, ואתה צריך לעשות מהפרטיות הזאת דבר שלם. לכן, לפני שבן אדם נוצר כדבר פרטי, הוא לא יכול לתת משהו מעצמו. ואז כשהוא דבר פרטי, אז הוא יכול לתת משהו מעצמו. זה לא, הבורא לא קלקל. הבורא תיקן שהוא נתן לך פרטיות. תן לך דוגמה. למשל, עכשיו אתה רוצה, יש לך, נאמר, ברזל וחמצן. החמצן עושה חלודה בברזל. ואתה לא רוצה שתהיה לך חלודה, אתה רוצה להרכיב בין החמצן לברזל בצורה אחרת. אז מה תעשה קודם כל? אתה רוצה שיהיה ביניהם הרכבה. שקודם כל תפריד ביניהם. תשים את הברזל לבד, תשים את החמצן לבד, אולי תעשה אותם בצורה שונה כזאת, כך שהם לא יפגעו אחד בשני. אבל אתה צריך צורה כזאת מיוחדת. אז קודם כל צריך להפריד ביניהם. עכשיו יש לך שני ילדים שהם כל הזמן רבים ביניהם. מה תעשה? קודם כל תפריד ביניהם, כדי להביא אותם לצורה אחרת, נאמר, אחרי שהם יגדלו, תשים אותם עוד פעם יחד. קטנים, הם רבים זה עם זה. גדולים, הם מאוחדים. מה תעשה?
קודם כל תפריד. אני אגיד לך, רגע, מה עשית? פעלת הפוך. הפרדת אותם. אתה אומר, כן, אבל זה רק אמצע הפעולה. כמו שמישהו יתכופף כדי לקפוץ למעלה. האם זה שהוא יתכופף? זה דבר רע? זה לא דבר רע אם אני רואה את זה כתהליך שלם. לכן זה שהבורא נתן לנו פרטיות, זה דבר טוב, זה חלק מדבר שלם, ואנחנו צריכים להיות שותפים ליצירה הזאת, ואם אנחנו נהיה שותפים ליצירה הזאת, אז זה יהיה דבר שלם. שאל, למה הבורא לבד לא עשה דבר שלם? למה הוא עשה רק דבר חלקי? כדי לתת לנו להיות שותפים. אי אפשר להבין את זה שהאדם אוהב את הפרטיות שלו בגלל שלכאורה הוא יצר אותה, ובגלל זה הוא אוהב אותה כל כך. אנחנו רואים שהאדם כן אוהב את הקלקול. אתה הזה. יכול לעשות כל מיני תיאוריות בראש. אתה יכול להגיד גם שאיזה צנצנת עשתה את הרצון לקבל. אפשר להגיד הרבה דברים, אבל אם תסתכל על מה שאנחנו לומדים בתלמוד עשר ספירות, אז המלכות נבראה כך שיש לה צורה של בלמנת לקבל. לפני שהייתה לה איזושהי תודעה, אז היה לה כבר בעל מנת לקבל. אז אני אגיד שהיא עשתה את זה. אבל את היצירה אנחנו לא מייחסים לנברא? לא. נראה הלאה. אז אמרנו, אני קורא באות י"ח, כי באמת כבר יצאנו מלפניו כראוי לנצחיותו. והיינו בריאות נצחיות בכל השלמות. ונצחיותנו זו מחייבת בהכרח שקליפת הגוף הניתנה לנו רק לעבודה תהיה קלה ונפסדת. איך יכול להיות אם כך שנתן לנו הבורא דבר שהוא קלה ונפסד? הוא נתן לנו אמצעי, הוא נתן לנו את הפרטיות כדי שנוכל להשתמש בה כדי לבוא לכלל. כי אם הייתה נשארת בנצחיות, חז ושלום, אז היינו נשארים נפרדים, חז ושלום, מחיי החיים לנצח. וכבר אמרנו באות י' ג' שצורה זו של הגוף שלנו, שהוא הרצון לקבל אך לעצמו, אינה נמצאת כלל במחשבת הבריאה הנצחית. יש לנו את מצב א', שהיא מחשבת הבריאה הנצחית. כך למדנו באות י' ד', שבמצב א', היינו שלמים בכל השלמות, עם הרצון לקבל בעלמנת להשפיע שלם. במצב הבית, שכבר במלכות דה אינסוף, שמשם מתחיל כבר מצב הבית, שהיינו רצון לקבל בעלמנת לקבל, אז אנחנו כבר נפרדים מן הבורא. אחרי שבחרנו ביתר דבקות, ראינו שהמצב הזה לא יכול להיות כמצב נצחי. ומאז אנחנו עושים את העבודה, כדי להתחבר שוב לבורא. לכן לא יכול להיות שתהיה לנו צורה של בעל מנת לקבל, היא צורה נפסדת וקלה. רוצה לומר, היא רק צורה של אמצע התהליך. היא לא צורה שלמה, היא צורה חלקית של אמצע התהליך. כי שם אנו עומדים בצורתנו, במצב א', בצורתנו של מצב ג', אלא שהיא מחויבת לנו במציאות הבית, כדי לאפשר לנו לתקנה כנל. זאת אומרת, שהוא אפשר לנו לתקן את הפרטיות, כי על ידי הבחירה אנחנו יכולים להשיג את האהבה לבורא מצד עצמנו. ואין לשאול כלל על מצב שם בריאות, אז עד לכאן, עד לכאן, הוא נתן לנו אפשרות לעשות את העבודה, נתן לנו צורה קלה ונפסדת מצד עצמה, קלה ונפסדת, שהיא לא אני שלי, אבל אני יכול להשתמש בה כאמצעי. אבל על מנת לקבל לא נעלם מהמציאות, אבל הוא נעלם מהיותו האני הפרטי שלי, האני שלי. האני שלי צריך להיות אני אוהב, למרות שיש לי פרטיות. ואין לשאול כלל על המצב של שאר בריאות העולם. למשל, האם הכלב גם יגיע לשלמות? האם הג'ירפה, או התפוז, או האבנים, הערים הסלעים הימים, והאוקיינוסים גם יגיעו לשלמות, או לא? מה התשובה? אומר, אין לשאול על המצב של שאר בריאות העולם. חוץ מהאדם. דיינו נבראה בריאה
שתקבל את ההטבה היא נקראת אדם. היא צריכה לקבל את ההטבה. כל שאר הבריאות הן בריאות שבאות לסיוע לאדם. האם יכול להיות להם בעלונת לקבל? כן. האם יכול להיות שזה יהיה אני שלהם? כן. רק מה? הם צריכים להסכים לדבר אחד, להיות סיוע, להיות עבדים לאדם. כל זמן שהם עבדים לאדם, הם יכולים להתקדם יחד עם האדם לשלמות. כמו המשל, שהכוס לבד לא יכולה לזוז. אבל אם אני מרים אותה ביד והולך לחדר השני, היא באה איתי. לבד היא לא יכולה ללכת. כוח התנועה של האהבה ניתן רק לאדם. מי שיצטרף אליו יוכל להתקדם לכיוון האהבה. מי שלא, לא יוכל להגיע. לכן הוא אומר לנו, משום שהאדם הוא מרכז כל הבריאה. כמו שהתבר להלן באות למטה. כל שאר בריאות שנלמד על דומם צומח חי ומדבר. וכל שאר הבריאות אין להן חשבון וערך של כלום לעצמן, זולת באותו אשור שאין מועילות לאדם להביאו לשלמותו. ועל כן, הן העולות ויורדות עמו בלי שום חשבון לעצמן. לכן צריכים לומר שכאשר האדם פועל, הוא צריך לפעול ולהשתמש בכל הבריאה שנמצאת סביבו. כל השאלות של תנו לחיים לחיות, או תנו לצמחים לחיות, או שמירת הסביבה, לא להזיז את הסלעים והאבנים ממקומם כדי שיהיה יפה, זה הכל שטויות. אין להם שום זכות קיום לעצמם בפני עצמם. כל מה שהם באו זה רק לסיוע לאדם, כדי להגיע לתיקונו. שאלת שאלה. אולי גם האדם הוא סוג של יצור שבא לתועלת, נאמר המלאכים, או נאמר שהוא בא לתועלת של אינטליגנציות יותר גבוהות מכוכבים אחרים. אולי בכלל יש יצורים אחרים במציאות שהם כרגע לא נראים כי אין להם גוף גשמי, וכל מה שאנחנו באנו לפה זה כדי לסייע להם. מי אמר שאנחנו הבחירה או היצור הבחירי ביותר? מדוע באנו להחלטה שהאדם הוא היצור הבחירי, שכל שאר היצורים האחרים, הבריאות, כמו שהוא קורא להם פה האחרות, הם צריכים לשרת את האדם. אולי גם האדם צריך לשרת דבר גבוה ממנו, שיש משהו אמצעי בינו לבין הבורא. התשובה היא, לפי מה אתה מגדיר את המציאות של אדם. אם אדם הוא נשמה, והנשמה היא רצון לקבל בעל מנת להשפיע, אין דבר גדול מזה. זה נקרא אדם. אין משהו אחר. אולי יש איזה בריאה, אבל בחלל החיצון הזה, או מתחת לאוקיינוסים, כמו ששואל הזוהר. הוא אומר, יש. זה לא בעיה, יש עוד יצורים בעולם, שאנחנו לא רואים אותם פה. אבל היצורים האלה הם גם באים לסיוע. יש סיוע נסתר, ויש סיוע גלוי. גם הם באים לסיוע. אולי יש עוד גלקסיות אחרות, שאנחנו הרי רק גלקסיה צדדית לפי המדענים, שהיא דבר צדדי, שאנחנו איזשהו כוכב קטן מכל הגלקסיה הזאת, מכל המערכת שמש הזאת, מערכת שמש צדדית, שבתוכה אנחנו איזשהו כוכב קטן, וכל בן אדם הוא איזה בן אדם קטן, ותראו את ארץ ישראל, ארץ קטנה כמעט בקושי רואים אותה על הגלובוס, אפילו אי אפשר לרשום ישראל בתוך השטח של ישראל, כשמסתכלים על הגלובוס, ואנחנו אנשים כאלה קטנים בתוך כל היקום הזה, ולהגיד שאנחנו המרכז של כל הבריאה. כאלה קטנים. תשובה. אנחנו לא מסתכלים על הגודל, אלא מסתכלים על המהות. היות והמהות של האדם מוגדרת אצלנו כרצון לקבל, שצריך להפוך את צורתו לבעל מנת להשפיע, וניתנו בו ניצוצים כאלה של אהבה, ניצוצים כאלה של השפעה, שנראה לדבר על זה בהמשך, נקרא צמצום ב', שדרך זה הוא יכול להגיע להטבה, אז אין שום יצור אחר. אם יש יצור אחר, גם לא נקרא אדם. ונפקא מינה, אם הוא נמצא פה על כדור הארץ או במקום אחר, גם לא נקרא אדם. ואם יהיה לו שני מחושים כאלה, זה לא משנה. גם אלה יתבטלו, המחושים האלה. ואם יש לו הרבה זרועות, לא יכול להיות. יש רק חסד וגבורה. ואם יש לו שבע רגליים, לא יכול להיות. יש רק נצח ועוד. ואם יש לו ראש מרובה, לא יכול להיות. רק העיגול הוא צורה שלמה.
אם יש לו שני אפים, לא יכול להיות. שרק זירם פין אחד. לכן תורת הקבלה מראה לנו שכל כולה מסודרת על פי צורת האדם שהיא באלמנת להשפיע. לכן היות והאדם מוגדר כרצון לקבל באלמנת להשפיע. וכל שאר הבריאות החלקי הן מוגדרות באופן חלקי, לא כדבר שהוא מקבל באלמנת להשפיע. לכן רק האדם יכול לקבל את כל ההטבה. וכל שאר הדברים הם רק אמצעים לאותה הטבה ולא יותר. לכן הם רק משמשים. לכן אין שום בעיה להשתמש, לשחוט בעלי חיים ולאכול אותם, לחתוך את כל היערות בעולם, להזיז את כל האגמים ואת כל הערים, אין שום בעיה בזה. כל זמן שזה בא לתועלת האדם, לא לתועלת הבהמה שבאדם, לא לתאווה הפרטית שלו, לאכול וליהנות ולעשות יותר כסף בעולם, אלא אם זה בא לצורך האדם שבאדם. האדם שבאדם הוא רצון לקבל באלמנת להשפיע. הצורך האמוני שלו, היכולת שלו לאהוב את הבורא. אם אני צריך לאכול פרה בשביל לאהוב יותר את הבורא, מותר לי לאכול את הפרה, גם למשוך לה באוזן. אבל אם זה לא בא לצורך האדם, וזה בא לצורך האנוכי שלי, אז ודאי אסור לי לעשות את זה. זאת אומרת, אסור לי לאכול בשר, אם זה בא לצורך האנוכי שלי. כי מה פתאום אני לוקח חיים בשביל לצורך האנוכי שלי? אסור לי להזיז הר לצורך האנוכי שלי. אבל אם בניתי את הכביש הזה, כדי שזה ייתן לי אמצעי, שזה יהיה אמצעי לצורך, הגדילת האדם שבי, זה מותר, זה צריך, מעבר לזה אסור. אז למה בכל זאת אנחנו כן פועלים כך? אין לנו ברירה, אנחנו אנשים מוגבלים, ואנחנו עושים הרבה שטויות, ואין לנו ברירה ללחיות ככה, אבל רק בינתיים. אנחנו יודעים שזה לא נכון, אבל זה רק קליפה ששומרת בינתיים על הפרי. מגדיר אותם כבריות ולא כמו שהרב תיאר, בעלי חיים, ערים, כל מיני דברים. וגם זה נקרא בריאות, רק להשתמש במילה קצרה. יש משהו במצב א' שאין אותו במצב הג'? במצב א' אני מבין שחייבת להיות הצורה הזאת. יש את הצורה הזאת גם. גם במצב הג'? במצב הג' יש גם את הרצון לקבל באלמנת לקבל, רק שהוא משמש כאמצעי ולא כמטרה. אתה משתמש ברצון לקבל באלמנת לקבל רק כסיבה שדוחפת אותך, או שאתה משתמש בה לפעולה, אבל לא בה אתה מקבל את ההטבה. כמו שלמדנו, אתה עייף, אבל אתה לא ישן בגלל שאתה עייף. לא מהשינה, בגלל העייפות אתה מקבל את הענה. אתה נהנה בגלל שאתה פועל לקראת המטרה שמחר תהיה רענן. אתה נהנה מזה שמחר תהיה רענן. אתה נהנה באופן מטרתי ולא באופן סיבתי. אתה אוכל ואתה לא נהנה מהאכילה. ממה אתה נהנה? מזה שאתה קשור לבורא באכילה. שאלה אם אתה אוכל בשביל לברך, שאתה מברך בשביל לאכול, שואל הרבי מקרבים. התשובה היא שאתה צריך לאכול, לברך, לאכול בשביל לברך. אתה משתמש בענה שלך של האכילה רק כאיבר בתוכך, כאיבר פרטי, כמו יד, כמו רגל. קשה לנו לתפוס את זה, כי הנאה והנאה אנחנו לא יודעים להפריד ביניהם. אבל יש הנאה של הפרטיות שהיא רק אמצעי להנאה של האני האמיתי שלך. שהאני האמיתי שלך הוא הקשר שלך אל הבורא. דהיינו, אהבה של רצון מחוץ לעצמך. של האני המשותף. שם צריך ליהנות.